לעזור גם מרחוק. מתן חייט, מנכ"ל עמותת הכובע ההפוך שמארגנת אירועים חברתיים. שלום מתן. צהריים טובים, היה משהו. צהריים מצוינים. אתם רואים את נפאל הרחוקה ומנסים לעזור, נכון? אנחנו ממש כך. אני בוגר תוכנית של תבל בצדק לפני כשנה, התוכנית של 4 חודשים. ועכשיו, לאחר רעידת האדמה, יש קהילת בוגרים מאוד מאוד גדולה של תבל בצדק, שבעצם אנחנו מנסים לעשות מה שאנחנו יכולים מכאן כדי לסייע למתנדבים שנמצאים שם. בואו ספר קצת על התוכנית הזו כדי שנדע מה אתם עושים. בעצם תבל בצדק היא חלק מרשת ארגוני פנים, שזה איגוד של ארגוני התחדשות יהודית בישראל. בעצם הרעיון הוא מימוש הערך היהודי של תיקון עולם. כרגע תבל בצדק עובדת בנפאל ובבורונדי באפריקה, בעבר גם עבדנו בהאיטי. וכמובן שיש קהילת בוגרים מאוד מאוד גדולה שפועלת בארץ ועושה דברים נפלאים. אז מה אתם עושים? איך עוזרים לנפאלים שבאמת נחת עליהם אסון ששנים ייקח להתאושש ממנו? כן, אז בגדול אני אגיד שתבל בצדק עובדים שם לאורך כל השנה. שאנחנו עובדים שם לא שיש אסונות. בגדול, תבל בצדק יש תוכניות מחודש עד 10 חודשים. הם מפעילים מתנדבים גם בקטמנדו וגם בכפרים מסביב. ספציפית הייתי בכפר שנקרא סאדי, שבמרחק 100 קילומטר מזרחית מקטמנדו, אבל עדיין לוקח 10 שעות להגיע לשם. מדובר בקהילות של עולם שלישי. העיסוק העיקרי של תבל בצדק בשגרה, אנחנו עוסקים בחינוך, עבודה עם נשים, בחקלאות ובנוער. אני יכול להגיד ש... נעלם לנו מגב, נעלמת, בוא תנסה לשפר מיקום, מה שנקרא. כן, אני איתה. שמעת אותי? כן, כן. כן. אז בוא תחזור על המשפט האחרון, מתן, כי לא שמענו אותך. כן, אז אני יכול להגיד שאנחנו בכפר שאנחנו היינו, אני עבדתי עם הנוער והקמנו תנועת נוער שנקראת עמי יובה, תנועת נוער, בעצם תנועת נוער הראשונה שקמה בכפר שהיינו בו בנפאל. כרגע, במצב הנוכחי אחרי רעידת האדמה, המתנדבים שנשארו בכפרים, יש להם בעיה להגיע לקטמנדו, אז הם נשארים בכפרים לסייע שמה. חלק מהכפרים שתבל בצדק עבדו נהרסו ברמה מאוד רצינית, חלק נפגעו פחות קשה. בשכונת קלימטי שנמצאת בקטמנדו גם היה הרבה נזק, וכרגע הם עוזרים גם בשיתוף עם השגרירות, גם בעצם עוזרים לנסות לעזור איפה שצריך. הם פשוט בקשר עם כל הגורמים, יש צוות נפאלי מאוד מאוד מסור, ובעצם יד תומכת, כולם עם מוטיבציה גבוהה, אף אחד לא רוצה לחזור הביתה, ולהפך, יש רק מתנדבים שכל היום בוגרים שרוצים לחזור, ששואלים מתי אפשר לבוא ולחזור לנפאל כדי לעזור. אנשים שסיימו את התוכנית לא מזמן, באים מהודו ומהארצות בסביבה כדי לעזור, ולכולם יש מטרה אחת, לנסות כמה שיותר מהר, להמשיך לעבוד ולעשות את מה שתבל בצדק עושה. יפה, אז אנחנו מאחלים לכם הצלחה גם שם, גם לחבר'ה שנמצאים שם. מתן חייט. אם רק אני יכול להוסיף משהו? כן. יכול להוסיף משהו? כן. אנחנו במסגרת הכובע ההפוך, אנחנו מארגנים 2 אירועי התרמה בשיתוף עם תבל בצדק במוצאי שבת הקרוב במתחם התחנה, וביום שלישי, ב5 למאי, בצוללת הצהובה בירושלים, מופע של מיכאל גייסמר ואומנים אחרים. כל ההכנסות כמובן יקצו לתבל בצדק לעזרה בשיקום של נפאל, ואפשר סתם לתרום, להיכנס לאתר של תבל בצדק או לפייסבוק, ופשוט זה מה שאנחנו צריכים כרגע. כסף זה בעיקר מה שצריך, ואנחנו ממש נשמח. אז במוצאי שבת במתחם התחנה, אירוע ראשון, אירוע התרמה ראשון. תודה רבה מתן חייט. תודה רבה, כל טוב. להתראות.